אנשים צריכים לדעת יסוד גדול בחיים, שהדרך בחיים היא חייבת להיות מקודשת. ואתה לא יכול לומר, אני עכשיו יהיה פה הזקה, יגידו, המשיח הגיע. צריכים לעלות מהר בריצה לירושלים. מה, אנשים יקומו? כולם יקומו, ירוצו מהר. מה עם הסכנים, אנשים שלא יכולים לקום? נעזוב אותם? לא. זה נקרא דרך שגם היא מקודשת, צריכים להרים את האנשים החלשים ולקחת אותם. זה שאני רוצה להגיע מהר לירושלים, לקודש הקודשים, לבית המקדש, לראות את המשיח, זה לא על חשבון האנשים המסכנים. אני רוצה להצליח בעסק ובדרך אני רומס ודורך ודורס את כולם. אז כן, אולי תשיג. אבל מה עם האנשים שדרכת וריסקת אותם בדרך? אדם צריך לראות שהדרך שלו תהיה דרך מקודשת. איזה דרך טובה שיעבור לו האדם. דרך טובה, אדם צריך ללכת בדרך טובה שיעבור לו אדם. אדם צריך לברור את הדרך הטובה. אדם שחי רק על המטרה, ואדם אומר, יש לו אשתו בבית, אז היא מבינה את הכל, היא חייבת להבין, כי אני רואה בדרך, על הדרך אני יכול לעשות עוד הרבה דברים. לא. זה לא עיקר המטרה, גם הדרך זה לא רק המטרה. המטרה, הבית בסדר, עכשיו הכל בסדר, על הדרך אם אני גם צועק ומקלל, ואם על הדרך גם אני עושה כל מיני דברים. לא, גם הדרך היא העיקר. דרך ארץ קדמה לתורה. התורה הקדושה אומרת, קודם דרך, שתהיה בארץ, דרך ארץ. קדמה לתורה, קודמה לכל דבר. אבל ברגע שאדם מזלזל בדרך, והדרך בשבילו זה כלום, והדרך בשבילו זה רק אמצעי להשיג את המטרה, והדרך היא ריקה, והעיקר להשיג את המטרה, מה שהוא רוצה, אדם מחלל את הקודשים. יעקב אומר לראובן, כי חיללת יצורי אביך, ראית את המטרה, לא ראית את הדרך, חיללת את הדרך. וזה החורבן הגדול ביותר. אנחנו בדור שצריכים המון המון לרדת לעומק והמון המון לעשות חשבון נפש. ואחד הדברים הקשים בדור הזה, שקידשנו את המטרות והזנחנו את הדרך. וברגע שאדם מקדש מטרות ומזניח את הדרך, הוא נהיה אדם שקשה לעולמו וקשה להבין אותו, והוא בשביל עצמו שלם עם עצמו, בטוח בעצמו. בטוח בעצמו. הוא רוצה להתחתן, הוא מקדש את כל הדרכים, מדבר מה שהוא רוצה, אם זה נוגע ללשון הרע, ואם זה נוגע לרכילות, הוא מקדש את מה שהוא חושב. הוא לא רואה מה קורה מסביב. אם אדם רוצה משהו, הוא לא רואה מה שמסביב. וזה החורבן הגדול שראובן הפסיד בגללו את הבכורה, שראובן הפסיד בגללו את הכל. ולכן רחל הייתה עיקרו של בית, ולכן רחל הייתה יפת תואר ויפת מריה, המעשים שלה היו יפים, כי רחל ולאה היו תאומות, תאומות זהות, הם היו אותו פנים, אותו יופי, אותו דבר. אבל יעקב ראה ברחל את היופי של הדרך, שגם הדרך היא דרך נקייה ותאורה. ולא רק המטרה. וכל אחד צריך לקדש את עצמו, שהדרכים שלו צריכים ללכת בדרכים טובות, בדרכים אמיתיות ובדרכים ישרות.